היו שמיים. בראשית היה הים כחול, בראשית היו לי יום ולילה, לילה שעות הרבה כחול, בראשית בראשית היו שמיים, בראשית היה ים כחול, בראשית היו לי יום ולילה. מילים אהוד מנור, לחן צביקה נוי. חלפו להן שלוש שנים מאותו יום מכריע, יום של אסון ובערה שהתרחש בשמורת הטבע העוטפת אותנו כאן על הר הכרמל הירוק. יום שבו להבות ענק הפרידו בין החיים לפני ואחרי, והראש ממאן להבין והלב מסרב להאמין. נמצאים איתנו היום בני המשפחות השכולות שיקיריהם חירפו נפשם בדרכם להציל חיים, והסטודנטים מהפקולטה למדעי הרווחה והבריאות מקבלי המלגות לזכרם. מכבדים אותנו בנוכחותם בני המשפחות השר לביטחון פנים חבר הכנסת יצחק אהרונוביץ', ראש מועצת אוספיה וג'י כיוף, נציב שירות בתי הסוהר רב גונדר אהרון פרנקו, מפקד מחוז חוף הרשות הארצית לכבאות והצלה תפסר בכיר דני חנניה,
סגן מפקד מחוז חוף, משטרת ישראל, תת ניצב ג'מאל חכרוש. נשיא אוניברסיטת חיפה, מר עמוס שפירא, הנהלת האוניברסיטה, אורחים נכבדים. התכנסנו לציין היום את השנה השלישית והמסכמת של מפעל המלגות המיוחד הזה לזכר הנופלים, שיזמה אוניברסיטת חיפה יחד עם שירות בתי הסוהר. במפעל שזורים ערכים, זיכרון והנצחה, שכולנו מקווים ומאמינים שיוסיפו להתקיים גם עם תום הפרויקט וימשיכו את רוח מורשת הנופלים. השנה בחרנו לתת למוזיקה לדבר. יחד נשמע שירים שכולנו מכירים, לצד שירים שנכתבו לזכר הנופלים ויוצגו כאן לראשונה היום. בביצוע הרכב הסטודנטים מהחוג למוזיקה. אוניברסיטת חיפה, שרבים מתלמידיה ומרציה נמנים על כוחות הביטחון וההצלה, מעריכה ומוקירה את המשרתים המקדישים למדינה ולחברה. מתוך אמונה בחשיבות הנתינה, גייסה האוניברסיטה תרומה ממר ליאון צ'רני למפעל זה. ליאון היקר, אנחנו מודים לך גם היום מעל במה זו על תרומתך הנדיבה. לפרויקט נבחרו 44 סטודנטים בכל שנה, סטודנטים מהפקולטה למדעי הרווחה והבריאות, שערך הנתינה לזולת, ההתנדבות ופועלם החברתי נמצאו ראויים לשבח. זאת לציון פועלם של 44 יקירינו, מיטב בנינו ובנותינו, לובשי מדים ואזרחים שבחרו לשרת את המדינה ואזרחיה כדרך חיים בדבקות ובאמונה. הקהל מתבקש לכבד בקימה את הצגת שמות הנופלים.
דוקטור שירה זלבר סגי, חברת סגל ומרצה בבית הספר לבריאות הציבור. אני חוקרת בתחום של קידום בריאות ומניעת מחלות באמצעות שינוי אורחות חיים. אני נרגשת מאוד לייצג את הפקולטה למדעי הרווחה והבריאות בטקס המכובד הזה, שמוקיר את זכר יקיריכם ואת תרומתם לחברה במחווה יפה כל כך של הענקת מלגות לסטודנטים שעיסוקם דאגה לבריאות הציבור ולרווחתו. הסטודנטים מקבלי המלגות הנמצאים עמנו היום מבטאים שאיפה ודרך זו. אני מתכבדת להזמין לבמה את נשיא אוניברסיטת חיפה לשאת דברים, מר עמוס שפירא. בתפקידו כנשיא אוניברסיטת חיפה מקדם ומטפח מר שפירא תרומה ומעורבות רבה של סגל וסטודנטים בחיי הקהילה והחברה. בבקשה. אורחים יקרים, השר לביטחון פנים יצחק אהרונוביץ', בני המשפחות השכולות, סטודנטים יקרים, מכובדיי כולם. לפני 3 שנים, זה היה רק לפני 3 שנים, הכרמל עלה בלהבות, עבור מרבית הציבור הישראלי חלף זמן רב, והשריפה נראית כמו זיכרון רחוק. גם הכרמל עצמו כבר התחדש ברוב המקומות, וההר שב להיות ירוק. עבורכם אני משוכנע, הזיכרון טרי והמרחק קצר. אנחנו באוניברסיטת חיפה זוכרים היטב את הכבאים, השוטרים ואנשי השב"ס, עשו הכל כדי למלא את משימתם, כדי להציל חיים, כדי לשמור על תושבי חיפה, נשר, בית אורן, יישובי חוף הכרמל, וגם עלינו פה באוניברסיטת חיפה. זהו כבוד גדול עבורנו להנציח אותם ולעשות זאת בדרך כל כך ייחודית, לזכור את העבר באמצעות פתיחת פתח לעתיד. התפקיד המרכזי שלנו כאן באוניברסיטת חיפה הוא ליצור מחקר והוראה מצטיינים. אנו עושים זאת יום יום במגוון של תחומים, החל מחקר מדעי הים, כשרק לאחרונה בחרה בנו המדינה להקים את המרכז הישראלי לחקר הים התיכון, דרך חינוך, שגם בתחום זה נבחרנו על ידי המדינה להקים מרכז מצוינות לחקר החינוך בחברת המידע החדשה. אנו עושים זאת באמצעות מחקרים בתחום חקר המוח, המשפטים, מדעי החברה והרוח, וכמובן בתחום מדעי הרווחה והבריאות, שהסטודנטים של פקולטה זו הם אלה שלוקחים חלק במפעל ההנצחה. אבל המצוינות האקדמית, חשובה ככל שתהיה, לא עומדת לבדה. היא משרתת את התפיסה העקרונית שלנו באוניברסיטת חיפה, שדוגלת באחריות חברתית. הידע שלנו, גם כשהוא תיאורטי ולא מעשי רק, מיוצר עבור החברה כולה. הבוגרים שלנו יהוו את שדרת המנהיגות של ישראל בכל תחום שאליו יפנו, ובכך יהפכו את מדינת ישראל לחזקה יותר. אנו רואים במגדל שלנו לא רק מגדל שן אקדמי, אלא מגדלור שתפקידו לכוון לעבר ערכים של מצוינות, פתיחות וקבלת האחר. לכן אנו כל כך גאים במפעל ההנצחה הייחודי הזה, אותו אנו מקיימים יחד עם השב"ס, והודות לתרומתו הנדיבה של ליאון צ'רני, בהחלטה הזו שלכם להנציח את שמם של הכיריכם דווקא באמצעות הענקת מלגה שתאפשר לסטודנט או סטודנטית מצטיינים עתיד טוב יותר, אתם מגלים גדלות נפש ואומץ לב שראוי לציון. בכך אתם שותפים מלאים לחיזוקה של מדינת ישראל כולה. קראתי את הסיכומים שהעבירו הסטודנטים בנוגע לקשרים שיצרו איתכם והפרויקטים שבחרו כדי להנציח את יקיריכם. זה ריגש אותי מאוד ונגע לליבי. התרגשתי מהקשרים העזים שנוצרו, כמו גם מקשרים שנראו כחזקים פחות, אבל הראו לי את החשיבות הגדולה שיש לעתים רק לידיעה
שיש מישהו שאכפת לו. התרגשתי מהמכתבים שחלק מכם כתבו, משפחות יקרות, וסיפרו כמה משמעותי וחשוב היה לכם הקשר עם הסטודנט או הסטודנטית. לעתים אפילו הם לא ידעו עד כמה הם נגעו וסייעו לכם. גם לכם סטודנטים יקרים מגיעה תודה מקרב לב, כי בסופו של דבר אתם הייתם אלה שהושיטו את היד והגישו את הכתף שניתן להניח עליה את הראש. אין זה דבר של מה בכך, ואנו באוניברסיטה רואים זאת בהערכה רבה. כן, המלגה חשובה ומסייעת, ובכל זאת הרבה מאוד סטודנטים היו מעדיפים לוותר על מחויבות לא פשוטה כמו שאתם לקחתם על עצמכם ולחפש את הסיוע הכלכלי במקום אחר. אין לי ספק שצריך אופי מיוחד כדי להצטרף למפעל הנצחה שכזה. דווקא בתקופה שמדברים על רדידות, אינדיבידואליזם מוקצן והתפרקות הסולידריות החברתית, הרגישות שהפגנתם והמוכנות לתת מילאו אותי גאווה. אני בטוח שכולכם עוד תגיעו רחוק בחייכם להיכן שלא תבחרו ללכת, ושבכל מקום שאליו תגיעו תזכרו ותזכירו את שמו של הגיבור שסייע לכם להתחיל במסע זה. בני משפחות יקרות, סטודנטים יקרים, לאן שלא תלכו והיכן שלא תהיו, זכרו תמיד שאתם חלק בלתי נפרד ממשפחת אוניברסיטת חיפה, ושאנחנו תמיד נהיה פה עבורכם בכל אשר תזדקקו. תודה, מר שפירא. אני מתכבדת להזמין לבמה את נציב שירות בתי הסוהר לשאת את דבריו, רב גונדר אהרון פרנקו. שירות בתי הסוהר בראשות רב גונדר פרנקו נרתם והצטרף יחד עם אוניברסיטת חיפה לפרויקט הזה החשוב כל כך לכולנו. בבקשה. בני המשפחות השכולות, כבוד השר לביטחון הפנים, חבר הכנסת יצחק אהרונוביץ', נשיא אוניברסיטת חיפה מר עמוס שפירא, תפסר בכיר דני חנניה, מפקד מחוז חוף, סגן מפקד מחוז חוף של משטרת ישראל, תת ניצב ג'מאל חכרוש, קצינים, מפקדים, שוטרים, סוהרים ואנשי כיבוי, סטודנטים, מקבלי המלגות, סגל האוניברסיטה, אורחים, אחר הצהריים טובים. ותיפול אש השם ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים ואת האפר ואת המים אשר בתעלה לחיכה. כך נכתב במלאכים א' פרק י"ח, את כינס אליהו את נביאי הבעל על הר הכרמל. ובדיוק כמו אז בימי אליהו, כך גם באותו יום ארור, השני בדצמבר 2010, בו האש קילתה את עולמנו, עולמכם, ומאז ממשיכה לבעור בכולנו. שלוש שנים חלפו, אך הצער והגעגוע אינם מרפים. שלוש שנים מאז אותו יום נוראי בו גברה אש על חייהם של 44 גיבורים. ומפעל ההנצחה הראוי הזה של הענקת מלגות לסטודנטים על שמם של הסוהרים, השוטרים, הכבאים, הנער המתנדב ונהג האוטובוס, גם הוא ממשיך לשנה נוספת, בה נבקש שהקשר בין בני המשפחות לבין הסטודנטים ימשיך להיות עמוד של אש וזיכרון. ובכדי לחזק את הקשר הזה גם השנה נבחרו סטודנטים הראויים למלגות, אלו שידעו לבטא את הערכתם לזיכרון הנופלים ולהגיע להישגים אקדמיים ראויים ברוח הערכים והמורשת אותם השאירו ההולכים. שירות בתי הסוהר אשר עוסק בשנה החולפת בהטמעת הערכים ובטיפוח המורשת הארגונית רואה באסון הכרמל חלק בלתי נפרד מהגדרת הזהות שלו. בעקבות האסון הופקו לקחים, נעשו התאמות, והקשר של שב"ס עם גופי ההצלה בהם משטרת ישראל ומכבי האש התמסד והתחזק. גם הקשר עם בני המשפחות השכולות הפך להיות חלק מהותי בעשייה היומיומית. מערך הנפגעים שומר עליו, מסייע ומלווה אתכם בני המשפחות בכל עת.
אירועי הנצחה לצד פעילות הפגתית הם חלק מתוכנית העבודה השנתית שלנו, וכך אני יכול לומר תוך התחייבות שימשיכו להיות. מאחר ומדובר בשנתו האחרונה של פרויקט ההנצחה הזה, אני מבקש ברשותכם להודות בשמכן משפחות יקרות, בשם שירות בתי הסוהר, משטרת ישראל ורשות הכיבוי וההצלה, לנשיא האוניברסיטה מר עמוס שפירא ולצוות המוסד, אנשי האוניברסיטה שעמדו והשקיפו בעצמם על להבות האש המשתוללות שאיימו להגיע גם אל שעריהן, ידעו להירתם ולאמץ אל ליבם את מיזם ההנצחה. נרתמו ללא סייג לרעיון, הובילו ויישמו אותו בצורה ראויה להערצה. תודה לכם עבור 3 שנים בהן נרחתם, הפקתם, בחרתם את הסטודנטים המצטיינים, והנחתם קורה נוספת בבניין הזיכרון הלאומי של אסון הכרמל. תודה גדולה שלוחה מכאן לתורם הנדיב מר ליאון צ'רנוי, שבזכותו הפך המיזם מרעיון לעובדה מעשית. וכדרכו של עולם וכחיבור לעבר, ההווה והעתיד, ניפרד ונודה היום לסטודנטים שמסיימים את חלקם בפרויקט. נמשיך לחזק וללוות את הסטודנטים שממשיכים שנה נוספת, ונאחל הצלחה לסטודנטים החדשים שמצטרפים אלינו. הבטיחו לבני המשפחות ולנו שהמלגות בהן זכיתם יוקדשו למען חתירה למצוינות, למען החברה ולמען זכרם של יקירנו. אני יודע כי אינכם ראויים לבחירה, ובטוח כי תשכילו לנצל את הזכות הזו בצורה המיטבית. משפחות יקרות, פגשתי אתכם באזכרות ובטקסים, ביקרתי אתכם בנופשים ובימי ההפגה, וצעדתי לצדכם בצעדה המרגשת בכרמל. בכל מפגש כזה אני יוצא מחוזק. אני נפעם מהחוסן הנפשי ומההתמודדות האצילית שלכם, עם האובדן שאין לו נחמה. עם הפנים קדימה, ביחד, נמשיך לזכור ולהוקיר, ונמשיך לשמור את הקשר העמית שנרקם בין הארגונים לבין משפחות הנופלים. יהי זכר יקירנו לברכה. תודה ובהצלחה לכולם. תודה הרב גונדר פרנקו. אני מבקשת להזמין לבמה את יובל בארי, מטפל במוזיקה וסטודנט לטיפול באומנויות. יובל מקבל מלגה על שם טניה לנסקי ז"ל, והוא ליווה את ויקי אלוש לנסקי, אחותה של טניה, ויחד החלו בתהליך של כתיבת שיר לזכרה. את המילים לשיר המרגש והאישי כתבה ויקי, ויובל סייע בהלחנת מילות השיר. ברשותה של ויקי שנמצאת כאן היום, אנו נזכה לחלוק את השיר עמכם היום, ואת השיר תבצע הסטודנטית שירה כהן בליווי יובל בארי. שינה עוד זריחה ואז
בחשיכה. עוד חלום על חיבוק מגע ידיים, ואני בין שני העולמות עדיין. יום אחד ניפגש ולא במצבה, ואת תחכי לי בעולמך הנפלא. תושיטי לי יד ותחזיקי חזק, ולא נשכח לעולם. הדמעות הצורבות עדיין חונקות, עינך מופיעה רק בחלומות. בלעדייך השמיים אחרים, והצבעים בגוונים כל כך שונים. כל מה שחלמנו, מה שחלמת, נלקח איתך מעבר לים. המון חברים מחבקים מסביב, אבל אותך אף אחד לא יחליף. הנוכחות שלך בכל מקום, גם במציאות וגם בחלום. Oh.
תפעלי וגם את תגלי. מילים יעקב גלעד ויהודה פוליקר, לחן יהודה פוליקר. תודה רבה להרכב הסטודנטים שלנו, שירה שיר לייזר ושירה כהן, נגנים סימה קוגן, תומי ידידיה, אור רוזנפלד, אדם ברשאי ואסף אלוש. תודה ויקי ויובל, אני בטוחה שכולם מרגישים כמוני, ריגשתם אותנו מאוד, תודה רבה. אני מבקשת להזמין כעת את פרופסור שרה רוזנבלום לבמה להענקת אות הוקרה לאישה מסורה במיוחד על נתינה ללא גבולות, סובלנות וסבלנות אין קץ ועשייה ללא לאות. אני מבקשת להזמין את הגברת מירי כהן, מזכירת דיקן הפקולטה למדעי הרווחה והבריאות. שפעלה ללא לאות מאחורי הקלעים ועשתה מעל ומעבר לתפקידה, אספה מידע ועדכנה וארגנה וקישרה ונתנה מענה לכל פונה, והכל בתבונה, ברגישות ובאכפתיות גדולה. למירי היקרה מוענק לך מעמנו מגן זה בתודה והערכה מכל הלב. גם אני רוצה להגיד תודה. תודה לפקולטה למדעי הרווחה והבריאות שאפשרה לי להיות חלק מהתהליך המכובד הזה. להודות למשפחות שפתחו את ליבם ואפשרו לסטודנטים שלנו ללוות אותם, וכמובן תודה לסטודנטים על ההשקעה. תודה רבה.
אנו מבקשים להודות לחברי הוועדה מהפקולטה למדעי הרווחה והבריאות על פועלם במשך 3 שנות המפעל, פרופסור מירי כהן, פרופסור יוסי אטיאס, פרופסור פייסל עזייזה, דיקן הפקולטה פרופסור שי לין, והכל בראשות פרופסור שרה רוזנבלום. תודה על ההשקעה ותשומת הלב הרבה בבחירת הסטודנטים הראויים לקבלת המלגות וליוויים לאורך הפרויקט. שיר שנכתב לזכרו של אלעד ריבן זכרו לברכה, מתוך ספר שירה שיצא לאור השנה, הנער שנספה בשריפת הכרמל, נתן זך. ארץ, אני עוד פה? רוח, זה כן או לא? שיר, חיכיתי לך זמן רב ולא באת. עולם, מי אתה שגם זאת לא ידעת, שאין מוקדם ומאוחר בשיר. ואם שכחת זאת, הנה אני מזכיר לך כעת, שאין העת אלא מחל של דיו, ומה שלא בא לידך לעתים גם לא יבוא. סלח לי יפו נער אומלל, ויסלח לי האל, על שאתי סרב הפעם לחלל את המעט שיתרתי לו לשורר במילים, נער אהוב גיבור ישראל. אפילו בשרב הכי כבד ידעתי שהגשם עוד ירד, ראיתי בחלון שלי ציפור, אפילו במשב סופה וקור.
טובה. מילים יעקב גלעד, לחן יהודית רביץ. תודה רבה לכם. אני מתכבדת להזמין לבמה את השר לביטחון פנים, חבר הכנסת יצחק אהרונוביץ'. בני המשפחות השכולות, נשיא אוניברסיטת חיפה, מר עמוס שפירא, נציב שירות בתי הסוהר, הרב גונדר אהרון פרנקו, מפקד הכבאות במחוז חוף, ידידי חנניה, סגן מפקד המחוז הצפוני של משטרת ישראל, תנת ג'מאל חכרוש, קצינים, מפקדים, שוטרים, סוהרים, אנשי הכיבוי, סגל האוניברסיטה, אורחים, אנשי התקשורת, הסטודנטים, מכובדיי כולכם. אנו מתכנסים פה, זו השנה השלישית, לאירוע חלוקת המלגות לזכרם של 44 חללי אסון הכרמל. סוהרים, שוטרים, לוחמי אש, נער מתנדב, נהג אוטובוס. שלוש שנים עברו מאז אסון הכרמל. אש מפלצתית ונורא אשר במשך מספר ימים קילתה את כל העומד בדרכה. גרמה לנזקים עצומים והנורא מכל. לקחה מאיתנו 44 מטובי בניה ובנותיה של מדינת ישראל. יהודים, דרוזים, מוסלמים, נשים, גברים, צעירים, מבוגרים. תמעיל של מצוינות של מדינת ישראל. כולם נאספו במלכודת אש אכזרית אחת. משפחות אשר איבדו את היקר מכל. משפחות אשר עולמן חרב, ולצערנו הכאב והגעגוע הפכו להיות מנת חלקם. 44 חללי אסון הכרמל הותירו אחריהם מורשת חשובה וראויה להנצחה. מורשת ודרך המבטאת ומשקפת ערכים נעלמים, ערך מצוינות, דוגמה אישית, אומץ לב, מסירות, גבורה. ערכים אשר אינם נכס ולאורם ראוי שנפעל וננהג כל אדם באשר הוא. כדי לממש את דרכי הנופלים יש להנציחם, לדאוג כי כלל אזרחי המדינה יכירו ויזכרו לעד את מורשתם. ראוי להערכה ולתודה לראות את דרכה ופועלה של אוניברסיטת חיפה באמצעות הנהלתה ובשיתוף נדיבותו של חבר ועד הנאמנים באוניברסיטה מר ליאון צ'רנוי. ואני גאה, אמרתי את זה גם לעמוס ידידי, שאני בוגר האוניברסיטה הזאת. זה מאפשר באמת, והאוניברסיטה מאפשרת היום, זו השנה השלישית, את חלוקת המלגות ל-44 סטודנטים וסטודנטיות מהפקולטה לבריאות ורווחה כסמל וזיכרון 44 הנופלים. ומעבר לסיוע התומך במתן המלגה, מושם דגש חשוב ובולט בהנצחת זכר הנופלים, מורשתם וקיום הערכים לאורם פעלו ונהגו. הענקת המלגות מאפשרת סיוע ותמיכה לסטודנטים, אך חשוב מכך, מאפשרת היכרות, חיבור ויצירת קשר של הסטודנטים משפחת אסון הכרמל בכלל ועם משפחת הנופל בפרט. קשרים מבורכים אשר כל מטרתם ותכליתם הינה הנצחת יקיריהם. משפחות יקרות שהם גם יקירינו. לאחר אסון הכרמל אמרנו והתחייבנו כי מה שהיה לא יהיה עוד. המשרד לביטחון הפנים קיבל לתוכו את מערך הכבאות וההצלה, חוקק חוק הכבאות. יצאנו לדרך עם התוכנית הרב-שנתית לחיזוק ומיצוב המערך. במקביל שופרו לאין ערוך יכולות הפיקוד והשליטה באירועים. משטרת ישראל כמפקדה ומתכללת את האירועים עשתה צעדים רבים אשר מביאים את שיתוף הפעולה, השליטה באירוע לאיכויות ויכולות גבוהות. רק לפני מספר ימים ראינו את הערכות בשיתוף הפעולה בשילוב כלל הזרועות ותכלול העשייה בין כלל הגורמים בטיפול בסערת מזג האוויר. לכם אנשי האוניברסיטת חיפה, היכרות רבת שנים לנו עמכם, שיתוף הפעולה האקדמי עם משטרת ישראל,
שירות בתי הסוהר, מערך הכבאות, הוא חשוב ותורם לאיכותם של המשרתים בארגונים. אני מבקש להודות לכם על הפרויקט המיוחד, על האכסניה ועל שיתוף הפעולה. לבני המשפחות, זכרם של יקירכם יקר ללבנו. נמשיך במפעלי ההנצחה. נוסיף ללוות אתכם ולהיות לצדכם באשר תלכו. נמשיך לקיים את צוואתם של הנופלים והנופלות, ולהביא יותר ויותר את הערכים לאורם הם פעלו, במסגרת כלל פעולותינו ומעשינו. בהצלחה לכם, הסטודנטים, הסטודנטיות, הפיקו מהמלגה את המיטב, עשו חיל בלימודכם, זכרו את הנופלים אותם אתם מייצגים עבורנו בלימודים ובמעשיכם. שאו ברכה והצלחה. תודה רבה. תודה כבוד השר, אנו נבקש ממך להישאר על הבמה, תודה. אני מבקשת להזמין לבמה את נשיא האוניברסיטה ונציב שירות בתי הסוהר. אנו מבקשים להודות לשירות בתי הסוהר והעומד בראשו, רב גונדר אהרון פרנקו, על שיתוף הפעולה הפורה שתרם למפעל מלגות ייחודי זה. לזכר 44 יקירים המהווים פסיפס אותנטי של החברה הישראלית, יהודים, דרוזים, מוסלמים, גברים, נשים וגם נער אחד, מפקדי משמרות, סמלי משמר ואגפים, מפקדי צוותים, צוערי קורס קצינים, מחנכים, אנשי הדרכה, כבאים, מפקדים, נהג אוטובוס ותלמיד מתנדב. שהמשותף לכולם ערכי אהבת המולדת, ערבות הדדית והמוכנות לתת ללא גבולות. אנו מבקשים להודות לאנשי סגל שירות בתי הסוהר שליוו ומלווים במסירות רבה את הפרויקט לאורך שלוש שנותיו והיו שותפים לו. גונדר אלי גביזון, סגן נציב שירות בתי הסוהר. גונדר אשר וקנין. סגן גונדר אורית שטלצר פייר. סגן גונדר איציק גורלוב. רב קלעי תמי אילוז, ראש צוות הנפגעים. רב קלעי ריקי מרדכי, קלעי חנה הרבסט. תודה לסגל ענף מזון שירות בתי הסוהר וסגל מטבח בית הסוהר שיטה על הליווי והעשייה הרבה לטקס היום. אני מבקשת להזמין לבמה את הרכב הסטודנטים לביצוע השיר חייך וחיי, מילים דוד ברק, לחן בועז שרבי. בבקשה. שמחה לך, קורא ובשמחה.
שותק לערב נוכח מלכתך ועל ידך אחרת זוהי שעתך ברכות קבל מקרב לב אלוהיך משפחות יקרים, קהילת האוניברסיטה, אורחים נכבדים, עם סיומו של מפגש מרגש זה, תיפתח הדלת למפגשים ולהמשכיות. קשר שהתחילתו כולנו רוקמים יחד היום. כעת אבקש מהסטודנטים, מקבלי המלגות, בליווי נציג מהמשפחה, לעלות ולהצטרף אלינו לבמה, לצילום משותף ולשירת התקווה. בבקשה בואו. We are the ones who.